חז"ל אומרים, למה כתוב פה וידבר אלוהים אל משה ואומר אליו אני אדוני? וידבר אלוקים, אלוקים זו מידת הדין, מדבר שדיבר איתו קשות. דיבר איתו משפט, דיבר איתו דין. על מה? על זה שמשה רבנו בפרשת שבוע הקודמת, סוף הפרשה, אומר, כתוב שם, וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני אלוהים, למה הראות, למה הראות לעבדך? למה זה שלחתני? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. משה רבנו בא בטענה לקדוש ברוך הוא. מילים לא פשוטות. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה הראות לעבדך? למה עשית אני רע? למה זה שלחתני? אמרתי לך שאני לא רוצה ללכת לפרעה. אמרתי לך שאני לא רוצה לקרוא את עם ישראל. הנה תראו, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך. הרע על העם הזה. מה קרה? פרעה לא אמר להם, לא יקבלו תבן, לא יקבלו קש, לא יקבלו זה, נהיה להם קשה, ושוטרי בני ישראל כתוב שם, ויראו אותם ברע לאמור, ישפוט השם, יראה השם ישפוט בינינו וביניכם, אשר יבאשתם את רכינו בעיני פרעה ובעיני עבדיו. אז מה, בשביל מה באתי? והצל לא הצלת את דמך. וואה, מילים לא פשוטות. כאן כתוב מפורש, ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר יעשה לפרעה. ביד חזקה יש עליכם, וביד חזקה יגרשם מארצו. חז"ל אומרים, מה זה אתה תראה? פה נגזר עליו לא להיכנס לארץ ישראל. אתה תראה, אבל במלחמת 31 מלכים להיכנס לארץ ישראל אתה לא תראה. למה אתה הרערת אחרי הדברים שלי? אז לכן פה השם דיבר אל משה קשות ואומר לו, תראה, חבל על דעבדין, אומר המדרש ולא משתכחין, חבל על אלה שעבדו ולא נמצאים עכשיו, שזה האבות הקדושים שלא יראו אחר מידותיי. כל אחד מהם לא יראה אחר מידותיי. לא אברהם ירר אחר מידותיי, ולא יצחק, ולא יעקב. ואתה, ירר אחר מידותיי. אבל בהמשך, בכל זאת כתוב, וידבר אל משה ואומר, אני השם. אומר המדרש במדרש רבה, מה זה אני השם? רחמים. אבל אני מבין אותך למה דיברת ככה. כי אתה לא דיברת שחס ושלום אתה בא נגדי. אתה מדבר מצער של עם ישראל. ולכן אני השם, רחמים. רבותיי, אנחנו מבינים מה כתוב פה. הרי זה מפחיד, הרי זה מבהיל, הרי זה נורא. זה מבהיל על הרעיון. כשרבנו, אתון הנביאים, הגדול הזה, האוהב ישראל הגדול הזה, האוהב השם, שאין דברים כאלה. כל ביתי נאמנו. והקדוש ברוך הוא כועס עליו. על מילים שהוא אמר, אפילו מתוך כאב. ובסופו של דבר, כמו שאמרנו, אמר, אני השם, אני מבין אותך, אומר המדרש. ועם כל זה הוא נענש, אתה תראה, הוא לא נכנס לארץ ישראל. איזה תפילות והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, כמה התחנן להיכנס 515 תפילות להיכנס לארץ ישראל. איזה צער היה לו, איזה עונש גדול. על אמירה שמה? שהשם מבין אותו. רבותיי, שלמה המלך אומר, האלוהים על בשמיים ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך המעטים. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יאמרו אזובי הקיר? רבותיי, כמה צריך האדם להיזהר לו להרעיל, לדבר כלפי מעלה, לא להתלונן, לא לדבר בשפה בר מינן כזאת, חס ושלום, שאנשים אומרים, למה השם עושה ככה? מה זה? מה פתאום? אוי וואי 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 כתוב, היתפאר גרזן על החושב בו. ראיתם פעם גרזן שמתפאר על זה שחושב בו? אדם יכול לבוא לדבר כנגד הבורא. אלוקים בשמיים ואתה על הארץ, על כל יהיו דבריך מעטים. תדבר בזהירות. תדבר בזהירות. אל תערער אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. דע לך שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב. דע לך שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא.